ערב טוב לצופות, ערב טוב לצופים. מתפתח חיכוך בין בנימין נתניהו לבין השרים אביגדור ליברמן ואלי ישי עקב התנגדותו החריפה של ראש הממשלה לחוק ההסדרה. אבל משפטנים מפקפקים אם גם תוכניתו לנסר בתים בגבעת האולפנה עומדת במבחן החוק הבינלאומי. התסבוכת ישמע כאן. שופטי בגץ הורו לארז וינר למסור את השגותיו על דוח מבקר המדינה עד 25 ביוני, ולינדן שטראוס יוכל לסכם את הדוח הכללי, אלא אם מחנה אשכנזי מכין עוד בגצים לעיכוב החתימה של לינדן שטראוס עד שיפרוש. האלימות המתעצמת, דירה בה התגוררו עובדים זרים הוצתה, ארבעה נפצעו, עם אדם שגר בסמוך ועם נציג של עיריית ירושלים החושש כי זו רק ההתחלה. ועוד בגץ, בגץ ידון מחר בנושא שיגרום לסערה חריפה, האם להתיר העברת 90 קופות לארצות הברית לצרכים מעבדתיים. מאבק על השימוש בבעלי חיים להצלת חיים. כל זאת ועוד בתוכנית המשודרת במקביל, גם בערוץ 23, גם באתר האינטרנט של הטלוויזיה החינוכית שכתובתו www.23tv.co.il. אבל לפני הכל נמזק החדשות, הערוץ הראשון. בחזרה לבגץ, הפעם בקשר ל-90 קופות שאמורות לעבור, אמורות היו לעבור למעבדות בארצות הברית, אבל יש התנגדות, בגץ יכריע בנושא הזה, ואנחנו מבקשים לשוחח עם שניים, עם שירה הרצנו, נכון? הרצנו, שאת נדע בדיוק את התואר שלך, מטעם האגודה הישראלית נגד ניסויים בבעלי חיים, והפרופסור אלכס צפרירי מהפורום האוניברסיטאי למדע הרפואה בישראל. ערב טוב לכם. טוב. בוא נתחיל קודם כל מן העניין הנקודתי. למה זה חשוב להעביר 90 קופות למעבדה בארצות הברית? אני מוכרח להודות שמאוד קשה לי להתחיל מ-90 הקופות האלה מבלי לדבר על העיקרון החד משמעי. אנחנו נדבר על העיקרון, אבל אני שואל אותך על... אוקיי, ה-90 קופות האלה קודם כל זה חלק ממהלך של השר להגנת הסביבה ארדן לסגור את החווה שמספקת צורך חיוני למדינת ישראל וגם לעולם. זאת אומרת, אתה נגד המהלך של השר? איזו שאלה. בהחלט נגד ואין שום הצדקה לה. ולמעשה, גם הגוף שמבחינת החוק במדינת ישראל היה ממונה על הנושא הזה, וזה רשות הטבע והגנים, המועצה המדעית שלו והמליאה שלו, שהם אלה שבעצם קובעים את הכללים הללו, הם ענו לשר כשהוא ביקש מהם לדון לפני שנתיים, לדון בנושא הזה מתוך מגמה להחמיר ביבוא יצוא, רק להשלים את המשפט, והם קבעו חד משמעית שהם עובדים בדיוק כמו שצריך ושאין שום סיבה שבעולם להחמיר או לשנות את החוקים הקיימים. בין אם 90 הקופות יישארו בארץ ובין אם הם יעברו למעבדה בארצות הברית, בשני המקרים בסופו של דבר הם יגיעו למצב שבו יעשו בהם ניסיונות, נכון? זה לא מדויק. אלה קופות, במקרה הספציפי הזה, אלה קופות שגרמו, הגיעו לבלוטן, ילדו את כל הצאצאים שהן מסוגלות ללדת, והם במצב שהיום יש חברה שמאוד מעוניינת לבדוק תרופה למניעה ולריפוי של דלקת פרקים אצל נשים מבוגרות. בוא נעצור כאן. עכשיו אני שואל, מה עמדתכם אתם? אתם מעדיפים, הארגון שלך מעדיף שיעשו את הניסיונות בארצות הברית במעבדה או כאן? לצורך להניח התרופה הזאת שהפרופסור צפרירי מדבר עליה. ראשית כל אציין, העתירה הזאת הוגשה על ידי עמותת תנו לחיות לחיות, על ידי עורכי דין יונתן שפיגל ואמיר רוזנברג. הטיעון פה, וזה טיעון שהיועץ המשפטי לממשלה קיבל, כי עמדת היועץ המשפטי לממשלה היא להתנגד לייצוא של הקופות האלה. בגלל שהקופות האלה בעצם נלכדו בטבע, שלא מקובל להוציא אותן. שמה שנכון לעשות, וזו עמדה של יועץ המשפטי לממשלה, לא רק שלנו, הוא לתת לקופות האלה לסיים את חייהן בכבוד. להוציא אותן, לא, כי חלקם נלדים בחווה. בסדר, אבל האבא שלהם נלכד בטבע. היום הוא להוציא אותן, הם עשו את שלהם.
הן גם כך נוצלו אטום, לתת להן לסיים את חיים כבוד, להוציא אותן לשחרור, וזה דבר שמאוד מקובל בעולם. עכשיו בוא נדבר על העיקרון, האם להשתמש בבעלי חיים לצורך ניסיונות רפואיים, כי למשל מה שפרופסור צפריר מזכיר עכשיו, זה לטובת הניסיון שהתקבלו לעשות עם הקופות, זה רק דוגמה אחת מני רבים, זה לבדוק אפשרות שתהיה תרופה יותר טובה לבני אדם לדלקת פרקים, נכון? אז על זה הוויכוח בעצם. תשמע, אני חושבת שעל זה הוויכוח, אבל לא תוחמים אותו נכון. חייבים לתחום את הדיון, כאילו מדובר באנשי מדע מצד אחד, ופעילי זכויות בעלי חיים מצד שני, שמתנגדים לשימוש. וזה לא מדויק. יש המון, נכון? יש המון מדענים, גם לא נסיינים, מדענים, בארצות הברית גוף, גוף מאוד גדול שעוסק בזה, שאומרים שגם לשם קידום המדע, הדבר הנכון הוא לחדול מניסויים בבעלי חיים, לפתח כל מיני מודרניים, נכונים, מדויקים, הרבה יותר שיהיו בהם צפוי להניח. שזאת עמדתך. אבל שיהיו בהם כנראה הרבה פחות שגיאות מדעיות. אולי אפשר לעשות את הניסיונות האלה בלי בעלי חיים? אין שום דרך שבעולם. אין היום שום תרופה שנמצאת בבית מרקחת, אין שום טיפול בבית חולים תקני, שלא פותח בעזרת ניסויים בבעלי חיים, נקודה. אין שום מדען סביר. אולי אפשר ליצור מודל אחר. אלא פטפוטים חסרי כל משמעות וחסרי כל בסיס. אין כזה דבר. גוף חי של בן אדם, של חיה, לעולם איננו תא בתרבית מודל במחשב. אנחנו רק תרופה לפעמים, כשבודקים אותה, נאמר, בתאים ותרבית, מתברר שזו תרופה שלא יעילה. שמים אותה בגוף, כשהיא עוברת דרך הכבד, פתאום זה הופך מחומר בלתי פעיל, הופך למשהו שמציל חיים. אני מעביר לך את השני, אני אומר לך שאני, אני אומר את זה לזכותה וזוכר אותה לטוב, סולנג' אקסלרוד, פרופסורית פה באוניברסיטת תל אביב, זכרה לברכה, שמרה בדיוק אותה כמה דברים. תשמע, אין לי ספק נכונות של הנסיינים להציל חיי אדם. אין לי ספק. אני, בסופו של דבר, אוהבים לעשות לנו דמוניזציה, אני לא עושה דמוניזציה. לא, הם לא עושים לך, הם אומרים לך, אז הוא לא עושה לך דמוניזציה. לא, לא במקרה הזה. הוא אומר לך, תשמעי, לא דומה מודל על מחשב למה שקורה כאשר אתה לוקח מגוף יעקב ומעביר דרך הכבד. תשמע, ניסויים בבעלי חיים, וזה יכול פרופסור צפיר להעיד, מביטם נכשלים בשלב של בעלי חיים, ולא עובדים הלאה לשלב של בני אדם. זאת אומרת שהאחוזים הסטטיסטית מאוד מאוד נמוכים להצלחה. יותר מזה. אבל אין דרך אחרת להצליח. יש, יש. נניח שהם נכשלים 90%, אבל ב10% בסוף מוצאים את התרופה למה שכולנו מייחלים, נניח לסרטן הלבלב. אז לא היה שווה? אבל מי אמר שההצלחה בבעלי החיים בהכרח ניבעה אותם? זאת אומרת, סטטיסטית אין שום קורלציה. העניין הוא שאנחנו טוענים שעדיף להתקדם, אם צאינו דיין יותר, לטעון כך מאז ומעולם עשו את זה, זה לא טיעון. כי כרגע אבל החוק... אבל רק מעולה לטענה של המדענים שאומרים לך, לא דומה מודל מחשבי לגוף האדם האורגני או לגוף החיה. ובעל חיים דומה? כן. בעל חיים... אני לא, אני יודע שזה מצליח. אני אתן ניסוי. אני אתן לך ניסוי לעשות. הכלב שלי, הכלב שלך, הכלב של כולנו, שותה מי שלוליות בלי כל קושי. האם זה איזושהי נבואה לכך שאנחנו נשתה אותם ולא נחלה? זאת אומרת, יש כל כך הרבה מצד אחד עדויות לדברים שמצליחים בבעלי חיים ונכשלים בבני אדם. מצד שני, תרופות, נאמר אסון ויוקס, שהצליח מצוין okay. בבעלי חיים, נכשל. מה אתה אומר? למשל, הדוגמה הזאת עם השלולי. הם פשוט דברים חסרי שחר. למה? פשוט הכלב שותה מים מלוכלכים, מעופשים, לא קורה לכם, אתה ואני, כן? גם רוב בני האדם יוכלו לשתות מים ואו לקבל זיהום או לא, בהתאם לרמת הרגישות שלהם ורמת הלכלוך שנמצאת במים, אבל נגאל מכך. אבל הבעיה היא פשוטה, אין שום תרופה שאפשר לקבל אותה ללא ניסויים בבעלי חיים. כך היה, ו... כך כנראה יהיה, עד שלא נמצא. הוויכוח הזה עוד ממשיך. תודה רבה לך, תודה רבה לך. תודה. רק אתה כולנו. רגע, פרופסור, תן המצלמה לעבוד. עכשיו אנחנו לעניין אחר, יש בארץ.